חברות. בוקר אור נורקה. בוקר נפלא. אנחנו נמצאים פה היום שוב בשיחות בממד החמישים, הכהן הגדול אדמה, במרחב הנפלא הזה של רדיו החיים הטובים. והיום זה יום מאוד מאוד מיוחד. היום זה יום חג, זה יום השוויון, היום ה-21. היום מתחיל האביב. עד עכשיו אנחנו הרחנו וראינו את כל הצבעים ואת כל הפריחות, והיום זה מוכרז. וזאת חגיגה בכל העולמות ובכל המימדים, אם זה בתוך כדור הארץ ומחוץ כדור הארץ. וכל השבטים מאז ומעולם עשו חגיגות ורקדו ושרו והתפללו ואמרו תודה לאלוהים על הזכות להיות באביב הנפלא הזה, אם לא רוצה ננדה ולידי ננדה. וכל היופי הנפלא הזה שיוצא בעוצמה החוצה, זה כאן. אז אתם מוזמנים לבוא לחגוג איתנו היום ביום השוויון, כי אנחנו במהלך של ארבע תוכניות האחרונות בעונה הזאת של השידורים שלנו, עוסקים בעצם בערי המסתורין הפנים פלנטריות. במפגשים הקודמים דיברנו על יראו טלוס, דיברנו על בית הספר המסתורין מתחת לפירמידות, אשר נפתחה והשאר שם נפתח, ואנחנו רואים איך עוד קבוצות אור באות ומעבות את אותו שרבול שהתחלנו ופתחנו ב-2016. שזו עבודה מבורכת וחשובה מאוד מאוד מאוד. מאוד, ובשיעור הקודם דיברנו על השמבלה, ונכנסנו פנימה אל מעמקי השמבלה, וראינו שהשאר שמה עדיין סגור, וזה עוד לא הזמן להגיע אל ההימלאיה ולא אל השמבלה, מכיוון שיש להמתין. הסבירו לנו שהדוגמה הראשונה שנראית ניצוצות השאר שנפתח, יהיה כאשר הדלי למה יגיע לאזור הזה, ותהיה פתיחה ויהיה באמת שינוי תדרי אנרגטי. והיום אנחנו הולכים לעוד מקום מאוד מאוד מיוחד, אשר קיבלנו קריאה להגיע גם אליו, כי בשנים האחרונות הכהן הגדול אדמה מזמן אותי ואת נורקה לפתוח שערים אנרגטיים בפורטלים מרכזיים בפלנטה הארץ. אנחנו היום יודעים שהפורטלים האלה מחברים בין המקומות הגשמיים מעל פני האדמה, לרוב זה הרים מאוד מאוד גבוהים, ובין ערי האור במעמקי האדמה. ואנחנו בעצם יכולים לראות, והקריאה הגיעה באמת להגיע אל מצ'ו פיצ'ו ולאגם טיטיקאקה בפרו, בדור אמריקה, שהיום אנחנו נדבר על המרכז ועל הפורטל הזה. ואני רוצה עוד לפני שנגיע ונדבר על מצ'ו פיצ'ו ונצא למסע, להראות לכם בזריזות את התמונה, את המפה של רשת הצ'קרות הפלנטרית. אם תשימו לב בעצם, אז במפה הזאת אנחנו צריכים להבין שממש כפי שקיימת לנו רשת צ'קרות בגוף שלנו, הפלנטה מרושתת בפורטלים מרכזיים, צמתים מרכזיים פתוחים ועוד פורטלים משניים. אנחנו יכולים לראות את המפה הזאת ואנחנו נראה עוד מפה מסוימת שאני רוצה להראות לכם. המפה השנייה בבקשה, שבמפה הזאת אפשר לראות את השבע צ'קרות המרכזיות. אפשר לראות שאלה הפורטלים המרכזיים. אם אנחנו ניקח לדוגמה את מאונט שסטה, שזה צ'קרת הכתר, פורטל מאוד מרכזי. אם ניקח למשל את גלאוסטנברי באנגליה, צ'קרת הגרון. מאווי, אם תשימו לב, צ'קרת הלב. פוג'י ביפן, צ'קרת הסולר. הר הקיילס בהימלאיה, צ'קרת העין השלישית. ואגם הטיטקקה, צ'קרת אמין. והיולוירה באוסטרליה, צ'קרת הבסיס. אז אנחנו יכולים לראות את המפת צ'קרות הזאת, ואנחנו היום נלך ונדבר על בעצם הצ'קרה המיוחדת שאליה אנחנו נגיע, שזה גם אגם טיטיקאקה וגם המצ'ו פיצ'ו, ששני המוקדים האלה מאוד נפתחו להמון המון קבוצות אור בעשור האחרון, ואנחנו אישית קיבלנו קריאה לידי הכהן הגדול אדמה להגיע לשם בדיוק שנה מהיום, באפריל 2019, כאשר כל הפרטים כבר נמצאים בדף הפייסבוק שלנו, וכבר חברים התחילו ונרשמו, אז תשארנו לכם את המקום. שימי לב שבפסח לפני שנה היינו במאווי, ולפני שנתיים היינו במצרים. תמיד בפסח, בחג החירות, אנחנו פותחים את השער. לא חשבתי על זה. מעניין מאוד לראות את זה, אז באמת אנחנו, וואו. אז באמת אנחנו עושות את המוטל עלינו, ואתם מוזמנים לבוא איתנו למסע מאוד מאוד מיוחד. המצ'ו פיצ'ו בעצם זאת עיר שמוכרת כעיר המסתורין. בעצם עד 1917 אף אחד לא ידע על קיומה בעולם המערבי. הספרדים לא הגיעו לשם, היא הייתה מכוסה בג'ונגלים הענקיים, והגיע לשם הארכיאולוג היירים ברינג ב-1911, והוא זה שהוציא את התמונות הראשונות לעולם המערבי, והתחילו לגלות. במצ'ו פיצ'ו עצמה יש מבנים וסלעים, יש גם 200 מבנים שחלקם בתי מגורים וחלקם הרבה מקדשים, המון מקומות של מזבח,
רואים שם סלעים ענקיים כמו בפירמידה, שהן בעצם מונחות אחת על השנייה בלי מילימטר רווח, שאפילו כרטיס אשראי אפשר להכניס ואין שום בטון. זאת אומרת שהבנייה שם נעשתה על ידי כוחות מיוחדים שהם לא כל כך בני אנוש. כמו הפירמידות לצורך העניין. כמו הפירמידות, ומעבר לזה, גם נשאלת השאלה איך בכלל העלו אל ההר הגדול בערי ההנדים, הר שהוא בעצם ניסה לגובה רב, איך העלו את כל הסלעים. יש שם מערכת של מים משוכללת מאוד, של מי הנאורים שזורמים שם כל הזמן. יש שם מעיינות חמים, מינרלים, כל הדברים האלה, אנחנו נגיע שנה הבאה ונתאם את המתאם הנפלא הזה. והיום אנחנו ניכנס בעצם אל מעמקי המצ'ו פיצ'ו, אל הרי ההור, מכיוון שהסיפור מספר שבלילה אחד פתאום כל בני האנוש אשר גרו בעיר הזאת נעלמו. לאן הם נעלמו? אנחנו לא יודעים. אנחנו נשאל את השאלות האלה ואנחנו נקבל היום את כל התשובות. ואנחנו גם ניגע היום, אני לא יודעת אם היום, אבל אחד מהשרבולים העיקריים בתוך המערכת של הצ'קות והרשת הפלנטרית שמזרימה את כל המרצף האנרגטי שמכיל את כל הפלנטה, מחברת בין שסטה לבין אגם טיטיקקה. והחיבור בעצם מספר שאם יש לנו בהר שסטה את ה-White Brotherhood שנמצאת שם, ואנחנו מכירים את המאסטרים הנהלים שאנחנו לומדים אותם בטלוס של הלהבות המקודשות, אל מוריה, פולה וניציאני, לריון וכדומה, סננדה, סן ג'רמן, אז בצינור ישיר יש לנו את החיבור לאגם טיטיקקה, שהוא מכיל את האנרגיה הנשית, שסטה את האנרגיה הזכרית, ומעל אגם טיטיקקה יש את בעצם מקדש הרוז של אחוות הוורד, the Rose Sisterhood, כמי שזה מוכרות לנו, ושם נמצאות בעצם כל המאסטריות. ללילדה ופורשיה ו... וקואניין ומרים שמביאות לנו בעצם את האנרגיה הנשית של החמלה והאהבה והרקוד והקבלה. הסיפור מספר שבעצם האל והמרה מרו ומרמו, בעצם הם היו והם הגיעו מימי למוריה של המור השקע, והם בעצם יצאו וכמו שהקימו את, את, את טלוס, אז בעצם הלכו והקימו את מתחת למעל טיטיקקה ומתחת לטיטיקקה את אחוות עוורת הנשית, וזה מסביר לנו המון דברים. גם עלינו זה מסביר כל מיני דברים. נורקה ואני גילינו במסע המשותף שלנו, שכאשר למור השקה, אני יצאתי עם נציגות מסוימת להקים את עיר האורטלוס, וזה האנרגיה הזכרית, ונורקה... ואני הלכתי לשם, לטיטיקקה, עם האנרגיה הנשית. להקים שם את המקדש. ושוב נפגשנו, ושוב אנחנו כאן בדרך משתפות פעולה. וואו. עם הזכרי ואני עקבי ועם כל המאסטרים והמאסטריות. אז זה משהו שאנחנו ממש ברגע זה מחברות ועודות לנו עוד תובנה, מכיוון שהחיבור בין טלוס לבין אגם טיטיקקה הוא אנרגיה שכל הזמן זורמת ופועמת, והצוות של האנרגיה הנשית והנקבית בפלנטה בזמן הזה היא משמעותית יותר מתמיד, כי אנחנו מדברים על האיזון בתוכנו. כל מה שקורה בפלנטה בעצם מתגלם בתוך ההוויה שלנו פנימה, אז גם יש לנו את ההזרמה האנרגטית בין מרכזי הצ'קות השונות, בדיוק כמו בפלנטה, וגם את האיזון של הזכי והנקבי בתוכנו, וזה פשוט מקסים. כן. אז אנחנו רוצים באמת ככה קצת יותר להעמיק היום לתוך מצ'ו פיצ'ו, לתוך אגם טיטיקקה, להרגיש את האנרגיות האלה. אנחנו היום במפגש החמישי, בתוך הרי המסתורין, בתוך מעמקי הפלנטה. אנחנו עובדים עם השמבלה, עם הנציגות שנמצאת במרכז הפלנטה. יש בתוך הפלנטה 144 הרי אור. בתוך כל המסע הזה, המקודש הזה, אנחנו רואים ערים שמתעוררות ואנחנו יוצאים ובאמת עושים שם עבודה אנרגטית, פותחים שערים. אנחנו יוצאים לערים האלה עם קבוצות אור ברמת תודעה מאוד מאוד גבוהה ועושים עבודה פלנטרית באותם נקודות אור. והיום המפגשים האלה, כל אחד מהנוכחים איתנו במפגשים כבר פותח אצלו את אותו מרכז תדרי, את אותה צ'קרה חיונית בתוכו ברמה האישית, המיקרו ובמקרו, בחיבור אל אותה עיר אור פלנטרית שבעצם מתחברת אל פורטה אור ולנקודה מסוימת ביוניברס הגדול והרחב, כי אנחנו יודעים שהכל זה אחד. יש פה איזושהי המשכיות בין המיקרו לפלנט הארץ, ליוניברס כולו ולאלהות כולה. וככל שאנחנו פותחים ונותנים לאנרגיה לזרום בקלות בערך אותם צינורות אנרגיה לאחדות ולחיבורים בינינו, אז אנחנו בעצם יכולים להרחיב, ומה שקורה, התודעה שלנו מתרחבת, ואנחנו יוצאים מעבר לפה ועכשיו, מעבר לגוף הגשמי,
אנחנו יוצאים בעצם לתודעה רחבה הרבה יותר. זה נותן לנו מבט וראייה רב-מימדית קוונטית, ונותן לנו בעצם אפשרות לחיות את החיים האלה בצורה אחרת לגמרי. נכון. אז אנחנו מזמינות אתכם עכשיו באמת לבוא איתנו למסע מאוד מאוד מרגש. אנחנו היום ביום מאוד מאוד עוצמתי, אנחנו יכולים להרגיש את האנרגיות, כפי שנורקה ציינה, של אנרגיות השוויון. היום זה יום שבאמת האיזון בין הזכרי לנקבי, בין שמיים לארץ, בין האור לחשיכה, הכל מתאזן מחדש. להוות התחייה והחיים מרגע זה נכנסת לפלנטה בתאוצה רבה יותר. המאסטר סננדה וליידי נדה ומי שיורד איתנו לעם המלח לחגוג את יום השוויון הזה, ממש מחר ומחרתיים הוא ירגיש את זה בתאוצה ויעבור איתנו בעצם בשער מאוד מאוד גדול. אז את מוכנה לצאת? כן, מאוד. מאוד מאוד, כי זה מאוד מרגש. זה באמת יום חג ואנחנו הולכים לחגוג עם כולם ביחד עכשיו. עם כל הרי האור ועם כל המאסטרים קדימה. אז אנחנו כבר ניקח נשימה עמוקה. וכל אחד ואחת שנוכחים איתנו היום בשידור הנפלא הזה, נמצאים איתנו פה עכשיו. כל אחד יושב בכיסא הנוח במקום שבו הגוף שלו מתגלם. ואנחנו כבר מזמנים ממקור הבריאה האחד, מהשמש המרכזית, את קרן האור הסגולה, שמביאה איתה התמרה וטרנספורמציה, ואיתה את הקרן הלבנה של ההתעלות. ושתי הקרניים הללו יורדות ברגע זה ממש אל צ'קרת הכתר שלנו. ומצ'קרת הכתר הן יורדות בקלות, ברקוד, ומשחררות כל מחשבה שלא במקום. המוח הקריסטלי שלנו נפתח, המוח האנושי משחרר כל מחשבה תורדנית. בואו ניקח נשימה עמוקה. והאנרגיה נטמעת בכל חלקיקי הגופים שלנו. הלב המקודש מתמלא באור, באהבה, ברכות. האנרגיה האלוהית נכנסת ושוטפת כל תא אטום ואלקטרון, ויוצאת מכפות הרגליים עמוק אל תוך גאיה. וכבר כל אחד מאיתנו רואה את המרכבה שנבנית מסביב לו. והמרכבה האישית שלנו מתמלאת באור לבן בוהק. ואנחנו כבר עולים למעלה למעלה אל בין הכוכבים, למעלה למעלה כולנו מתחתים עם המרכבות היפהפיות שלנו. ובמהירות האור אנחנו פונים מערבה, דרומה לכיוון אמריקה הדרומית, חוצים אוקיינוס אטלנטי, עוברים רכסי ערים ויבשת ומגיעים לאזור ההנדים. ומקבץ המרכבות שלנו מתחבר עכשיו לפורטל אור, לשער צהוב, שרבול אור צהוב, וכל המרכבות שלנו מתחילות ויורדות. ואפשר לראות את כל המבנים של העיר הנסתרת המוכרת בשם מאצ'ו פיצ'ו. והיא נפתחת ואנחנו נכנסים פנימה, עמוק עמוק פנימה, אל מתחת להר הגבוה בערי ההנדים בדרום אמריקה. ומרכבות שלנו יורדות ויורדות, מעמיקות ויורדות. והן נעצרות, וכולנו יוצאים מתוך המרכבות. והנה אנחנו הגענו לאזור שהוא כולו, אפשר לראות שמה עשבים ירוקים ככה, האזור פתוח, רחב, כולו ירוק.
אפשר לראות באזור הזה למות. ומגיעים לקבל את פנינו ארבעה נציגים מעיר האור הפנימית במעמקי המצ'ו פיצ'ו. המבנה שלהם כבני האינקה הקדומים. הם מעט נמוכים, איתנים, מוצקים. הם מברכים אותנו לשלום. הם נושאים את האנרגיה הזכרית והנקבית. הם מאוזנים. הם מאושרים לראות את הקבוצה שלנו פה בעיר האור. ואנחנו עומדים ללכת איתם למקום מאוד מיוחד. לא הרבה קבוצות מגיעות אל מעמקי המצ'ו פיצ'ו. רוב הקבוצות האור נוכחות מעל פני האדמה, והם מסבירים לנו כי אנחנו בין הקבוצות הראשונות שהגענו אל מעמקי העיר, אשר עת עת תתחיל ותיפתח. לעוד ועוד בני אור אשר נושאים את תעודת האור של מימד החמש ומעלה. ביניהם לוקחים אותנו על אדמה נוצצת, נוצצת בצבע זהב קריסטלי כזה, אדמה די קשיחה, ואנחנו הולכים מרחפים, הולכים ככה כל החברים שהגיעו איתנו, והנה הם מראים לפנינו זרם מים קטן קטן עדיק שזורם וזורם וזורם ונופל בעדינות, זרם עדין עדין לתוך בריכה גדולה, והמים בבריכה הזאת יציבים, דוממים וקושי זזים, נוצצים בצבע קריסטל זהוב כסוף. הגענו, כך הם אומרים, אל מעיין החיים, מעיין הנאורים. המים האלה הם מים אשר מהם, כאשר התקיימה התרבות העתיקה מעל פני האדמה בעיר מצ'ו פיצ'ו, בממד השלישי והחמישי, היו שותים מתוך המעיין הזה. ובאותם ימים הייתה היכולת של אותם בני האינקה לשנות את התדרים שלהם מהממד החמישי אל השלישי בקלות. ותכף נקבל עוד מידע לגבי המצ'ו פיצ'ו אך תחילה. הם מזמינים אותנו לבוא ולעמוד מסביב אל אותה ברכת מים עדינה, אלה מים מאוד עדינים, עדינים וטהורים. הם מבקשים מאיתנו לא לגעת במים. המים כל כך טהורים שהם מעוניינים שלא נגרום לעיוות בתדר, וחלקנו זקוקים עכשיו לריפוי. לחיים. מגיעות כהנות המים ועומדות מסביבנו. ועם הצקת עדינה כזאת, הם כל אחת לוקחת טיפה של מים או כמה טיפות מים במצקת ומשקות אותנו בעדינות. בואו נלגום מהמים המתוקים האלה עכשיו. תרגישו כיצד עם המים המתוקים שנכנסים, כל הגוף שלנו נפתח כמו פרח שמתחיל להיפתח אל השמש ומתמלא באור ותחייה מחודשת. מי שזקוק לעוד טיפת מים יבקש. תנשמו ובעדינות תאפשרו אל כל הגופים שלכם להיפתח אל המים הנפלאים המתוקים הללו. והגוף מתרחב ונפתח. ואם נעשתה איזושהי חסימה או דחיסות, הכל ישתחרר כי הגוף כמו בפריחה מחודשת מתמלא, מתרחב. אפשרו לעצמכם להקשיב ולשמוע את השקט הפנימי בתוככם. איזה שקט נפלא קיים בפנים. איזה רוגע נכנס. תרגישו בכל תת, אטום ואלקטרון את השלווה הנוכחת. וארבעת המדריכים מזמינים אותנו להמשיך וללכת ולנוע איתם.
ולאט לאט אנחנו נעים. וממשיכים להיכנס פנימה ומודים על התענוג הזה. לזכות באותם טיפות מים. ואנחנו ממשיכים עכשיו ולוקחים אותנו אל מעמקי עיר האור, אשר נמצאים בפנים הפלנטה מתחת למצ'ו פיצ'ו. ואנחנו עומדים עכשיו להיכנס אל מקדש מסוים, פירמידה. הפירמידה הזאת לא גדולה ולא קטנה, עשויה מקריסטל שאנחנו מכירים גם מאותו חומר, מעיר האור טלוס. הם מושיבים אותנו על כיסאות קריסטל, ומולנו מסך פנורמי. הוא מגיע עכשיו, ממש אל החדר הזה, אשר מגיעה המורה ללמד אותנו. בת המקום היא יפהפייה, עם שיער שחור זהב, גם היא בגופה, בנוכחות מלאה, מין מוצקות, לא גבוהה, לא נמוכה. התבוננו בעיניים שלה, עיני ברקת יפהפיות. ואנחנו עומדים עכשיו לבצע פתיחה של הזיכרונות, כי חלקנו היינו באותו עיר אור. ומכירים את הסיפור ואת ההיסטוריה, אך שכחנו. וזה הזמן לקבל פתיחה אל התודעה. וברגע זה, מקודקוד הפירמידה יורדות אלינו. זרמי אור, עדינים עדינים, כטיפות טיפות אל תוך צ'קרת הכתר. ננשום עמוק את קפסולות הזיכרון אשר נכנסות ונטמעות ב-DNA שלנו, בכל תא אטום ואלקטרון ובגופי האור הקריסטליים. בואו ננשום עמוק. והמסך הפנורמי נפתח. ויש אלו אשר יראו את התמונות ויש אלו אשר הזיכרון ייפתח. כי כאשר יבשת למויה, השקעה למצולות, חלק מאותם נשמות בחרו להגיע אל אזור זה, וחלק אל אגם טיטיקקה, ולפתוח את המרחב אל אותם קרני אור מקודשות אשר נשאו כהנות למויה, והמאסטריות הנעלות אשר הקימו את אחוות הוורד במעמקי טיטיקקה, והיו כאלה בני למויה אשר הצליחו להימלט מהשקיעה ועברו אל מעמקי המצ'ו פיצ'ו, אשר נישאה במעמקי וגם אך מעל פני האדמה. והייתה תקשורת ישירה בין שני המרכזים האלה, עיר האור העילית ועיר האור התחתית. והייתה תקשורת וזרימה ושיתוף פעולה. והיה בעצם עבודה משותפת ויכולת להכיל את האנרגיה פנים וחוץ פלנטרית. ואלה היו ימים של שפע. שפע רב בכל הנעשה, ביכולת להתגלם, בשני המקומות הללו, על מנת להמשיך ולקיים את הידע על המוריאני. ובני טיטיקקה המשיכו, ובני המצ'ו פיצ'ו המשיכו גם הם, בתקשורת ישירה הם היו, גם עם עיר האור טלוס. ובדרום אמריקה באותם ימים, קיימו את אותו עם נפלא, אשר קיים את התרבות ואת הזיכרונות, בני האינקה, ולאחר מכן בני המאיה הם אשר שמרו על התרבות הזאת במשך אלפי שנים. והם ידעו. הם ידעו את השינוי, את התעודה, את הנפילה התדרית. הם ידעו את סיום התקופה והעידן ההוא ותחילת העידן הזה. והם חזו את זה בלוח שלהם, בני המאיה. הם אשר למדו מבני האינקה. והיכולת לחיות במעמקי עיר האור, הפנים וחוץ של המצ'ו פיצ'ו, נתנה להם את היכולת למידה, פנים וחוץ, גלקטית, בפלנטה הארץ, ותקשורת עם אותם כוכבי ההם אשר הייתה פתוחה באותם ימים. והגיע השלב ההוא אשר נפלה התודעה. והגיע השלב ההוא אשר בני העיר העילית החליטו ביום אחד להיעלם ולרדת לגמרי למטה, מכיוון שחשו הם את הסכנה אשר עומדת להתקיים. מהגעתם של בני אירופה, אשר באותם ימים אחזו ושלטו באנרגיית השליטה
הצמצום, החשיכה, וידעו על הגעתם אל אותו אזור באמריקה הדרומית, ועל כן ירדו הם אל מעמקי פנים הפלנטה, אל העיר הפנימית של המצ'ו פיצ'ו, וברגע אחד נעלמו, וצמחייה אהבה הסוותה את קיום העיר הזה על מנת שבני אלו שהגיעו מאירופה לא יגעו ולא ידעו, וכך היה. וכל אחד עומד עכשיו לראות ולקבל במסך הפנורמי הנפתח מולו את הזיכרון האישי אשר הוא היה באותם ימים והתגלם בו. בואו נראה זאת ונקבל עכשיו. ואלו אשר מתעוררים בימים אלו לאותם זיכרונות ואותם ימים מקבלים את הקריאה לצאת אל מסעות האור, אל מצ'ו פיצ'ו כנקודת אור פתוחה אשר מעניקה לאותם בני אנוש שיגיעו וידרכו על אותו אתר מקודש, פורטל אור פתוח, את הזיכרונות וקפיצה קוונטית אל עבר הווה ועתיד כאחד, והזיכרונות מאותה יבשת עתיקה למוריה ועד לאותה הקמה של עיר אור ייחודית זו, האוחזת בצ'קרה, אשר נפתחת ומהירה. והצ'קרה אשר עימה עובדים, בני מצ'ו פיצ'ו ובני טיטיקקה, הינה צ'קרת המין, אשר מאפשרת לתחייה, להתחדשות, לחיים, לשמחה, לקבלת החמלה, ליצירתיות מחודשת. ושני המרכזים הללו מחוברים באופן ישיר אל שסטה ואל יתר מרכזי הפורטלים המרכזיים בפלנטה הארץ. והתקשורת הינה בתקשורת יומיומית במעמקי הפלנטה, בלמידה משותפת, בתמיכה, בשפע, בחגיגת החגים, והיום הוא יום חג בעיר הפנים פלנטרית ובכל ערי האור הפנים פלנטריות. לחגוג את יום השוויון המתקיים בפלנט הארץ, יום בו הערה מגיע באופן שווה אל אותם מקומות בחלק העליון והחלק השני חצאי כדור הארץ, אשר מאזנים עצמם זה עם זה, והחגיגות נעשות, ויש היום חיבורים בערי האור הפנים פלנטריות, וניתן היום לנדוע בקלות באותם מעברים בין כל הרשת הפנים פלנטרית בערי האור. ונוכחים איתנו פה נציגות מהמועצה של עיר האור הפנים גלקטית של המצ'ו פיצ'ו. והנה נוכח איתנו פה נציג מהמועצה. וכפי שבעיר האור מורכבת עם 12 נציגים, גם בעיר האור זו יש 12 נציגים. אחד מהנציגים מגיע אלינו, והגלימה שלו בצבע. חום אדמה, אך יש בו מרקם של זהב וכסף. קצת קשה להסביר במילים שלנו. והוא רוצה לתקשר איתנו. הסנטו מברך אתכם. הנני. ברוכים אתם אל עיר האור הפנים גלקטית מצ'ו פיצ'ו היא. המוכרת לכם כבני אנוש המתעוררים בזמן הזה,
מבורכים אתם ליום החג שלנו פה. יכולים אתם לנוע ולראות את אותם מנדי אור הפנים פלנטריים החוגגים בחג נפלא, וזרי אור על ראשי ילדינו וכל הקהילה אשר יוצאת אי, וחלקם אף מעל אל פני הפלנטה לתקשורת עם אחי ואחיות שלנו בארגנטינה, בברזיל, פרו, בוליביה, צ'ילה, אקוודור ומקסיקו, וכל אוכלוסייה זו היא אשר נזרעה ונטמעה, וחלקם נושאים את דנ"א הייחודי של בני אבות אבותיכם, עם אל המוריה הקדומה, המאצ'ו פיצ'ו, אשר אליו נכנסו הם. ויום חג הוא זה של היזכרות ושל קיום טקסים מקודשים והודיה אל גאיה ואל האלוהות. ואחד אנחנו, בני אור אהובים אתם, אשר הגעתם מחלק אחר בפלנטה. והאם לכם שאלות להיום? שלום וברכה. זה מאוד מרגש ביום חג זה לתקשר, לדבר, להיפגש ולחוש. הייתי שמחה שתספר לנו קצת עליכם מבחינת גודל, עשייה, איך אתם מתנהלים. אנחנו רוצים להיזכר או לעשות היכרות קצת, לחוש את האנרגיות שלכם, בבקשה. הקהילה היפהפייה שלנו מונה מספר מיליוני הוויות האור אשר מוכרות לכם, כי אנחנו בממד חמישי עד שמיני פועלים ועובדים באחדות עם גאיה, ובימים אלו עבודה רבה היא על הרשת הפנים פלנטריים אשר מחברת את החי והצומח מאותם שורשים של עצים ופרחים. כפי שיודעים אתם, נוכחת מצוקה מסוימת מעל פני האדמה בשימוש יתר בצומח, ואנחנו אלו אשר ממשיכים ומזינים את אותם שורשים של עצים וצומח על מנת שימשיכו ויתפקדו ויעניקו את האנרגיה והחיוניות של החמצן עלי האדמה, ובתהליך הפוטוסינתזה אשר נפגע תומכים אנו בצומח. זוהי שליחותנו בזמן הזה ממעמקי עיר האור הנוכחת, ממאצ'ו פיצ'ו. והנוכחות שלנו היא נוכחות, ואכן אנו מעניקים היום פתיחה מחודשת אל חלק אלו מכם, בני האור, אשר נוכחים מעל הפלנטה ובתקשורת ישירה עם הצומח, מזמנים אותם אנו להיכנס ולהגיע אלינו לעבודה וללמידה משותפת. והנוכחות מתרחבת, כי עוד ועוד בני אנוש מקבלים את הקריאה לקחת חלק בתפקיד חיוני זה. הקהילה שלנו הינה קהילה הבנויה כערי אור נוספות על אנרגיית האהבה, הנתינה והשותפות. תודעת האחדות נוכחת אי בעיר שלנו. האם יש עוד שאלות? בתחילת השיעור היום אתם נתתם לנו לשתות ממצקת של מים טהורים טהורים. האם יש קשר בין המים האלה למים שפגשנו בעיר האור במצרים, בלוקסור? בהחלט כן. בכל אחת מאותם הרי האור הפנים פלנטריות קיים אותו מקור מים החיים אשר הגיע אל הפלנטה הזו ממקומות אחרים, והוא אשר יוצר את החיים בפלנטה המוקפת כ-70% מים. בכל אחת מערי האור במקום מקודש וסודי ביותר, ואליו לא ניתן להגיע אלא על ידי אלו אשר מהווים כפותחי השערים וליבם טהור. ואלו מים בעלי תרכובת ייחודית לחיים התחדשות. ואתם
קיבלתם היום טעימה על מנת שתוכלו להכיל את האנרגיות הנפלאות שלנו כאן ולתקשר איתנו. ועל כן נכנסו הם אל אותה תרכובת גשמית פיזית בעלת אור ייחודי שלכם על מנת לפתוח את אותם מרכזים. למעבר תדרי התואמת שלנו. האם יש עוד שאלות? איך אתם חוגגים היום עם שאר הרי האור? באהבה ובשירה. ובאחדות. ובתפילה. ואנו מניעים את האנרגיה בפנים בפלנטה על ידי התנועניות שלנו והמעברים שלנו בין כל אותם הרי אור פנים פלנטריות 144, וביתר הענאה זו האנרגיה זורמת באותו מארג פנים פלנטרי את רשתות האור במהירות אף מואצת מבכל יום רגיל. ובכך האור הוא זה אשר עולה על פני הפלנטה, ואתם מרגישים זאת ובשלושת הימים הבאים. פתיחת אור עצומה תגיע אליכם, ואור ממעמקי הפלנטה אל המקומות בהם אתם נוכחים, ואף עלה מכך אל תקשורת רב גלקטית שכן. בשלושת הימים הללו מגיעים גם אותם חברים מכוכבי אם רחוקים. ועל כן החגיגה היא פנים פלנטרית וחוץ פלנטרית. החגיגה היא מרובה ויש על מה. מכיוון שהפלנטה הזו עומדת לעבור בשער גדול עד מאוד אל השלב הבא. והשלב הבא הוא הערה נוספת בפלנטה הזו על מנת שהחשיכה, אשר אחזה בתקופה כה ארוכה, תיעלם עד נקודות הבסיס שלה. ותוכלו אתם לראות זאת כבר בחמש שנים הבאות. ואתם רואים את השינויים והמגוון. ובני האור אשר יוכלו להכיל את האור הנפלא ותדרי האור הללו יישארו על פני הפלנטה, ורבים הקרובים לכם יעזבו במפתיע. אך לא במפתיע, מכיוון שיש לבצע אכן עבודה תהליכית עמוקה, כפי שעושים אתם בתא האור שלכם, המוכר גם לנו כאן, בעיר הזו הנוכחת. והעבודה הנפלאה הזו ישר תפתח ותעניק לבני אנוש את היכולת לאחוז בתדרי האור החדשים השוטפים את הפלנטה. ואנו מכירים את אותם תדרים, כי אז באותם ימים היינו אחד על אדמת למוריה המקודשת. האם יש עוד שאלות? האם יש עוד משהו שהיית רוצה שנדע, היית רוצה לספר לנו עליכם או עלינו או על הפלנטה הזאת? רוצה אני לומר לכם כי ביומיים הבאים נהיה בנוכחות מלאה איתכם לעבודת האור אשר עושים אתם. במקום הנמוך ביותר בפלנטה אוחז את אותו מי אור קריסטלים. באותה נקודת אור חשובה, ואנו נהיה איתכם ועם אותם. בני אור אשר בוחרים להגיע, ותמיכה מלאה תקבלו, ואור רב, ומתנות נפלאות. רוצה אני להמשיך ולזמן אתכם אל העיר הנפלאה שלנו אשר תמשיך ותיפתח לאלו אשר יגיעו אל המסע המשותף, כי אנוכי יהיה איתכם במסע, במצ'ו פיצ'ו. אשר נבנה ממש בימים אלו, ייחודי הוא לתאור שלכם המוכר כתלוס למוריה בישראל במזרח התיכון. אחד אנחנו עליכם להבין, אחד אנחנו במעברים שלנו. בקשו להגיע אלינו ונהיה אנחנו בחגיגת האור, פנים מחוץ, בפלנט הארץ. מבורכים אתם. אנחנו מודים לחבר הנפלא הזה שהגיע, איזה אנרגיה נפלאה יש לו. כן. ממש מודות לך. תודה. אנחנו עוד ניפגש. זכות גדולה היא היום להיות במעמקי המצ'ו פיצ'ו, ואנחנו עוד נחזור לכאן.
ניקח נשימה עמוקה. וכולנו קמים מכיסאות הקריסטל. מודים גם למורה הנפלא איתנו. היא שואלת את שמה. סיביליה, היא אומרת השם שלה. ועוד שם שקצת קשה להעביר אותו. אנחנו מודים להם על הזכות. אנחנו לאט לאט כולנו יוצאים מהפירמידה. כל אחד מאיתנו רואה את המרכבות האישיות שלו. אנחנו נכנסים למרכבות. עולים למעלה למעלה במרכבות האישיות שלנו. חוברים לשרוול אור צהוב שלוקח אותנו מעלה מעלה אל מחוץ לפורטל. למעלה למעלה אל עיר המצ'ו פיצ'ו העילית מעל פני האדמה ובמהירות האור כאשר אנחנו יודעים שנגיע לכאן ממש בקרוב אנחנו פונים מזרחה מעבר לאוקיינוס האטלנטי ומגיעים בחזרה אל המזרח התיכון אל ארץ ישראל היפהפייה שלנו שהיא כולה פורחת בזמן הזה בואו נשלח קרני אור של אהבה אל כל עם ישראל יהודים, נוצרים, מוסלמים, וכל מי שנוכח באזור הזה, המון אהבה נשלח מהלב שלנו. במיוחד אל זמן, חג החירות, חג האהבה, אחדות. כל אחד מאיתנו בחזרה עם המרכבה שלו יורד ומתחבר לגוף הגשמי שלו. בואו ניקח נשימה עמוקה. נחזור לכאן ועכשיו, בואו ניגע לנו בידיים, קצת בקרקפת. ברוכים השבים, חברים וחברות, ברוכים הבאים. זה היה מסע מאוד מאוד מרגש. וואו, וואו, איזה מתיקות. עושה חשק לבוא כבר מחר למצ'ו פיצ'ו. ממש, אני ממש הרגשתי שם כל כך הרבה רכות ומתיקות וטבע וצמחייה כזאת ירוקה ויפה. וואו, מדהים. ממש מדהים. אז אנחנו הולכים באמת, ואנחנו נעלה את התוכנית הזאת. ואנחנו באמת רוצים להודות על המסע הזה ועל הנוכחות שהייתה לנו פה היום. אנחנו ניקח את כל האנרגיה הנפלאה הזאת מחר לים ביום שישי הקרוב לים המלח. הם יעזרו לנו, הם יהיו איתנו. הם יעזרו והם יהיו איתנו. ואנחנו רוצות להזמין אתכם בהזדמנות הזאת גם לשני, לרביעי, למפגש מאוד מרגש, שבו אנחנו נעשה תקשורת ישירה בינינו לבין האחים בטלוס להר השסטה, ולחגוג את השמונה שנים של טלוס למוריה בישראל. שזה יקרה כשאת תהיי בהר שסטה, וזה יהיה באמת חי וקיים עם כל העוצמה של שסטה ושל הילד ושלנו ביחד באביב הנהדר הזה. ממש ככה. קיבלתי קריאה מהכהן הגדול אדמה להגיע באופן עצמאי, ואני הולכת להגיע לשם ממש למחרת ליל הסדר, ואנחנו נקיים בשני לרביעי מפגש ישיר עם אדמה ועם האחים שלנו מטלוס. זה יהיה באמת מאוד מרגש, אתם מוזמנים להיכנס אל הלינק איך להתחבר, אנחנו עושים את זה דרך היוטיוב, הכל כתוב בהזמנה, אנחנו נעלה את הכל עוד פעם בפייסבוק ובניוזלטר שלנו. וים המלח, מי שעוד לא נרשם או לא בא, עדיין יש מקום לכולם ויש שם הנפלא, זה יהיה ביום שישי שבת הזה. יש לנו ביום, ב-27 לחודש וב-28 טקסי התעלות ברחבי הארץ, בירושלים, בחיפה, בכרמיאל. יהיה לנו טקסי התעלות יפהפיים. ביום ראשון הקרוב אנחנו מסיימים את קורס הלהבות החדשות, ואיך שנחזור את הלהבות הרגילות, את 7 הלהבות המקודשות, ואיך שנחזור משסטה, נפתח את קורס הלהבות הסודיות החדשות שקיבלנו. כל הפרטים, גם באתר, גם בפייסבוק, גם בניוזלטר, אתם מוזמנים לחגוג איתנו. וחג שמח, חירות, פריחה, אביב, שמחה, אהבה. וכל השפע הנפלא של האור הזה. ותודה, תודה רבה לרועי שהיה פה איתנו היום. רועי, חג שמח לך ולכל הצוות של רדיו החיים הטובים. תודה, תודה, תודה. אביב, אביב, אביב. ביי ביי.